Boyunca yarın ne kadar? Bohini. Bohini. Kıbrıs. Tu lèves le champ, hein? פה יש דגים, אפילו רואים את הדגים שהם זזים. תקטנים? לא, אני מסתכל, אני רואה, מסתכל. מה הם פה צלולים, משהו? אוקיי. אוי, זה מותגים, משהו. מסכן. כמה שהוא מסכן. תראה, יש לך גם דג פה בתוך המים, ממש קרוב. אתה רואה אותו? כן, אני מצלם אותו עכשיו גם. נראה לי, רואים אותו. אוי, יש פה שניים, אתה יודע? אוי, הנה, עבר, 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 בדיוק עבר פה, הנה, תראה זה. וואו, איזה יופי. תראה, תראה, תראה איזה יופי, סך לי. מי? מה, מה?